גל המזל, שעה 8 טלוויזיה המצליח בעולם, עם רות גונזלס וארז טל. ועם רותי כהן, שלום רותי, מנצרת עילית. נכון. המון דברים יש לנו לספר עלייך, אבל זה בהמשך, בהצלחה, ועם דודי, מה? בראלי. בראלי, שהוא בעל נגריה. כן. סוף סוף מישהו עובד פה בייצור, במקום בניירת, וזוהי אירמה. את יודעת שאמרו עלייך במהלך השבועות האחרונים, כשפה הפכת להיות סלבריטי בזכות עצמך, שאת עוסקת בטלפתיה ולכן את פותרת את הכל. יש בזה משהו. באמת? אתה רוצה להחתים אותי? לא, באמת? זה טלפתיה? בטוח? לא, בטוח. כי פה התחילו להגיד לי שאתה לא תדע את ההגדרות, שזה, שלא תקראו מחשבות. אוקיי, אנחנו סומכים עליך, כי טלפתיה זה לא חוקי. טוב. טוב, אוקיי. סיבוב ראשון, 750 שקלים, הסכום הגבוה לגלגל, וההגדרה היא... מפורסמים, כמו אירמה. כמו אירמה, בדיוק, אבל רותי מתחילה עכשיו. בבקשה, רותי, בהצלחה. מאתיים שקל. למד. למד, יש. ושוב 200 שקל. ריש. יש. פעמיים אפילו. מאתיים חמישים, 600 בשבילך. טף. טף? לא. כן, דודי. מם. רגע, שנייה, נראה על מה מדובר. 500 שקל, מם ואין מם. זוהי אירמה. ארבע מאות שקלים. גימל. גימל יש. לפתור? אז היא שאלה אותי אם לפתור. תעני לה, רות. אני רגילה, אז לכי, בבקשה. לפתור? תראי, האמת היא שעוד קצת מוקדם לפרסומות. תעשי עוד סיבוב ואז תפתרי. אוקיי? אם זה פשיטת רגל. אז זה פשיטת רגל, מה אכפת? גם מזה הרי את יצאת כל הזמן, אז בסדר. ג'וליה רוברט. מה אמרת? ג'וליה רוברט. ג'וליה רוברט. ותדעו לכם שהמתחרים שלנו קצת חששו לעלות היום, זאת אומרת, אמרו, אירמה וזה, שמענו, ראינו מה, אבל תשמעו, זה הכל פתוח, תראו, כולה 900 שקל, והכל עוד לפנינו, אוקיי? אין בעיה. אין בעיה. רבותיי, מיד אחרי הפרסומות אנחנו שוב כאן, אני רוצה רק להזכיר שבסוף, בסוף, בסוף התוכנית, אחרי שאירמה תהיה שם, או מישהו אחר, יהיה שם, אנחנו נותנים הגדרה הביתה, גם היום, גם פתרון וגם הגדרה. פתרון של פעם הקודמת, הגדרה להתראות, ושוב תכף. ביס לוסי מציגה, בורגר לוסי, ג'וסי לוסי ושניצל לוסי. שלישי הבא, הסרט שהביא לאל פצ'ינו את פרס האוסקר. ניחוח אישה, שידורי קשת, שלישי הבא, אחרי לא דופקים חשבון. ותודה שחזרתם אלינו. אנחנו בסיבוב השני, יש לנו 1,000 שקלים, זה הסכום הגבוה לגלגל, הוספנו את פלח החופשה, ויש לנו כאן פרס אוטה אוטומטית, שהפרס עליה הוא מערכת לרכב של קליפורד. מערכת הזקה, סליחה, מה זה מערכת סטריאו, מערכת... לא, יכול להיות שגם מערכת במקרים אחרים, אבל במקרה הזה מערכת הזקה. זה רות גונזלס ככה בקטן. אבל עכשיו תראו אותה בפינת הפרסים הגדולים של רות גונזלס. והפרסים שלנו להיום הם... מחשב מחבט ניסה שיקוני של יעד אלקטרוניקה. טוויטה לכל החיים בקלאב הוטל אילת בשווי 40,000 שקלים. קטנוע ספידק של פז'ו בשווי 8,000 שקלים. מכונית פז'ו 106 בשווי 48,500 שקלים. ומכונית סיטרואן סנקטיה, מכונית מנהלים בשווי 109,000 שקלים. כאן ספידי גונזלס בסינרמה. נפלא. אוקיי. רותי, את נולדת בארגנטינה. נכון. שם כולם הרי מדברים יידיש, נכון? ספרדית. זאת רותי גונזלס, מכירה אותה? עכשיו הכרתי. דברו, בבקשה. יידיש. יידיש. כן. ספרדית, אם כבר. לדינו, לדינו. כמה מילים, אני רוצה לראות שאת באמת זה ושהיא באמת גם. אין בעיה. בבקשה. קריה לסירטה. בדיוק. כקוסה. Que tenés un nombre muy lindo, como el tuyo, mi querida. Oh, telenovela, topacio. Antonella, Gabriella, טוב.
אוקיי, דודי, זה אתה עכשיו. רגע, לאן אתה הולך? כן, אין לו הגדרה גם כן. הגדרה. ביטוי. מעכשיו, כל פעם שרותי מדברת, אתם ביניכם ספרדית, כי זו שפה נפלאה, ומיד אני מרגיש בטלנובלה. ביטויים, אוקיי, דודי? יאללה, בהצלחה. מה, לא מדברים יידיש בארגנטינה? הומור הדבילי הזה, 750 שקל, שין! אין שין, אירמה! אירמה, 500 שקל. מם. מם את רוצה, יש מם, כמובן. ברור לי! פעמיים. מה? ביטויים. ביטויים או פתגמים? ביטויים. 500 שקל. למד. למד, אין למד. רותי! טף. טף, 400 שקל טף? לא. לא. דודי. פלח החופשה מונח וחלפת עליו, 500 שקל. בית. בית. יש. שם. אוקיי. יש 600 שקל דודי? נון. נון? אין נון. אירמה! אירמה, 600 שקל. הרש. יש. למה חוסר הביטחון הזה? הרי את יודעת. קיבלת מערכת הזקה לרכב של קליפורד. אז זהו, חוץ מה-33,000 שקל שיש לך, וכל הפרסים שאסף בדרך. אין לך אוטו, אבל יש לך אזעקה, מה לעשות? כן, אזעקה לרכש של קליפורד. אוקיי, אירמה, זה שלך, בבקשה. שבע מאות חמישים. שין. לא. לא. אוקיי, רותי. רותי, איזה צליל יפה. 500. חץ. אין. אין. אוקיי, דודי, 500 שקל. כף. כף. יש. מאתיים שקל, דודי. קוף. קוף. זה קוף אל. קוף אל. אני רוצה לפתור. מה את רוצה, אירמה? לפתור, את רוצה. לא, היא לא רוצה לפתור. היא רוצה לפתור? את רוצה, את בטוחה שאת רוצה לפתור? אני רוצה לפתור. אז תפתרי. שערה בכוס מים. נכון. 2,100 שקלים, אירו המנצח בסיבוב הזה. סיבוב שלישי, אירמה כמובן מובילה. סליחה, דודי ורותי, אני נורא מצטערת. יש לכם אפס, ואירמה עם 3,000 שקלים. איך אומרים סליחה בספרדית? סליחה? כן. פרדונה מאור. פרדונה מרותי, פרדונה, תיקירו. תבואו לי בן. לא, זה איטלקית, אני מבין. נכון. ההגדרה היא? כן. סרטים. סרטים. זה הסיבוב הטלפוני, ואתם בטח תוהים עם מי אנחנו הולכים לדבר, נכון? אה? לא תוהים. טוב. יהודה. כן, שלום. מה שלומך, יהודה? בסדר גמור, מה שלומך? מה, אתה ידעת, דודי? ידעת? באמת? כן. ידעת. לא יאומן, אנחנו מבקשים מהאנשים לא לספר כדי שתהיה הפתעה, והם יודעים. יהודה עובד בנגריה של דודי, נכון? אני צודק? כן. טוב, יהודה, כן. למה סיפרת לו? למה סיפרתי לו? רצינו להפתיע אותו. כן, אבל היות משותף שלי, רציתי לעזור לו. משותף שלי וזה, טוב. תשמע, אני צריך ארון. כן. לחדר שינה. כן. כן, עכשיו שבעה מדפים. כן. משהו, 1.80 מטר. כן. יש לך אותיות לתת לנו? סליחה? אותיות, אתה יכול לתת לי? ודאי. אוקיי, אז בוא נעשה, ולמה מתעסקים עם ארונות עכשיו? אותיות. ההגדרה אמרנו... סרטים. סרטים. רבותיי, כל אחד יש לו פעמון ביד, מי שיודע שיערים ויצלצל. סרטים. 3,000 שקל למי שפותר, ורק אחד יפתור. אוקיי, יהודה. אוקיי. כן, סע. האותיות הן מוכנים. כן. תאכזב. רגע, רגע, לא שומע. לאט לאט. עוד ראשונה. גימל. גימל. שלילי. אין. הלאה. למד. למד, יש בהחלט. רק שנייה, תדלק, רות תסובב. לידי. אוקיי, תמשיך. קוף. קוף, אין, הלאה. בית. בית, לא. יש. יש.
גבוה פשוט, אז אני לא מגיע. כן, כן! ארבע חתונות ולוויה אחת. ארבע חתונות ולוויה אחת! יהודה! הבאת לו את המזל. נו, שיהיה הרבה בהצלחה. זה לא שיהודה ידע חס וחלילה את ההגדרה, חס וחלילה, זה הם לא יודעים אף פעם, רק אנחנו אומרים להם, תזרקו סתם אותיות. הוא זרק סתם אותיות ועזר לך. נו, מה לא עושים, מה שותף? יהודה, מה אתה עושה בנגריה בשעה כזאת? מה עושה? מייצר. מה אתה מייצר? על מה אתה עובד עכשיו? עובד בכיסאות. עכשיו עובדים על קורסי פיפיה בשם רז. מצוין. אוקיי, יהודה, תודה רבה לך, אתה זוכה. סתם כי היית נחמד ברדיו טייפ כפול של פיליפס. להתראות, שלום. תודה לי. וזהו, רבותיי, דודי שיש לו 3,000 שקל מהסיבוב הזה. סיבוב הרביעי, ולדודי חמודי ולאירמה יש 3,000 שקלים שוויון. מה זה דודי חמודי? כן, דודי חמודי. כן, ההגדרה? מקומות. מקומות, אוקיי? בהצלחה, אירמה. אירמה, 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 250 שקל. למד. יש. תור חופשי, רותי, זה מעניק לך עושר גדול, רק תזכרי להשתמש בו. תודה. אוקיי. $500. שין. אה, שכחת תור החופשי באמת. 250 שקל, דודי. ומם. ומם יש. מקומות, 600 שקל. איך? תף. תף אתה רוצה, ואין תף. אירמה. גם אירמה מקבלת מאיתנו תור. הפסידה תור ופשטה רגל למרות שאין מה לפסוד כרגע. רותי, את זוכרת שיש לך תור חופשי, כן? 300 שקל. בית. בית בהחלט. $500. דלת. דלת. לא. תור חופשי. תור חופשי, נכון, נכון. יפה. חידד. זה כבר פול, פול עוזר התור החופשי. אה, כן, אבל זה לא יעזור. זה בקומדי סטור עבד העניין הזה. תהיתי באמת מי יצא לחופשה וזה יהיה דודי! שיקח איתו את יהודה אולי, אה? אולי. אולי. אחרי מה שהוא עשה. ואולי לא. לנופש במלון ישרוטל ספורט אילת. תודה רבה, סליחה. $400. נון. נון אתה רוצה, ונון יש. הפסד את התור, והתור עובר כמובן לאירמה, שאין לה כלום כרגע בקופה, והיא מאוד כועסת. $500. קוף. קוף יש. $500. סמך. נכון, פעמיים. הגלגל שלך, מה אירמה, מה את רוצה לפתור? לא, אני רוצה לקנות אבי. אוקיי, איזו? יוד. יוד, קחי יוד, פעמיים, שלוש. אוקיי, מקומות, כן? מה, עוד אבי לסובב? פעם ראשונה שהיא קונה אותיות אבי, אה? כן, היא לא הייתה צריכה עד עכשיו פשוט. אני רוצה לפתור. באמת? כן. בטוחה? כן. לגמרי? כן. רוצה? כן. לפתור? כן. אז תפתרי. בסיס קליטת המיון. רגע, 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 רגע. רגע, רגע. בסיס קליטת המיון. מיון.
תסביר לי מה זה. זה לא. אין בסיס קליטת המיון. אין. זאת אומרת, את היית קרובה, אבל זה לא זה. זה לא זה, אבל חכי, זה אולי יחזור אליך, תחשבי על זה בינתיים. זה של רותי עכשיו. סליחה, רותי, שפכתי עלייך פה משהו. תור חופשי. אוקיי, זה שלך. אוקיי, ורגע, רגע. או לפתור או לסובב, או מה? או לקנות, כן. $500. תת יש. ואני רוצה לפתור. רוצה לפתור? תהיי רק מדויקת, כן. בסיס קליטה ומיון. בסיס קליטה ומיון. מה היום? קליטת המיון? מה זה? קליטה ומיון. קליטת המיון זה בכלל בבית חולים שקולטים את חדר המיון. טוב, טוב, אירמה, נו, אז פעם אחת זה לא זה, לא פתרת. תודה רבה לך. רבותיי, רותי פתרה, 1,000 שקלים, היא הפותרת של הסיבוב הזה. לא יודע למה תמיד אומרים שבטלוויזיה אני נראה יותר נמוך. אנחנו בסיבוב החמישי, זה התור של רותי עכשיו, נכון? איך יכולים להתחיל בספרדית? אמפסר. אמפסר. אבל רגע, קודם... אמפסר. ר. אמפסר. בדיוק. אין לך ר. רותי, להגדרה. הגדרה? סי. הגדרה. אני אתן לך רמז. טוב. טרן. טרן. טרן, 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 טרן. שירים. נכון. אבל תמשיכי, תמשיכי, זה די דבר. אוקיי, שירים, רותי בהצלחה. שלום. כן. יופי. התחלה מצוינת, פשיטת רגל. אוקיי. דודי, 500 שקל, לפני שאתה... מה אמרת? מם. מם, אני רוצה ל... יש מם. תראו, המצב הוא שלדודי היה 3,000, לאירמה 3,000 ולך 1,000 רותי, זאת אומרת שכל אחד מכם יכול לעלות לסיבוב הפרס. ולאירמה ולדודי יש כרגע סיכויים יותר טובים, ועכשיו לדודי יש בכלל סיכויים יותר טובים. תמשיך, תסובב ותגרום לי להפסיק לדבר. $750. כף. כף. לא, לא. אין. אירמה, אני לא יודע אם הפתעה שאני יכול לתת לך תלהיב אותך, כי למי שיש 33,000 שקלים, מה כבר אפשר לתת לו? כבר יש לה עוד, אני חושב. תנסה. טוב, תקבלי שטיח סלוני של יוסף, מלך השטיחים. $500. למד. למד, יש. זה אומר שעברנו לסיבוב מהיר, ובסיבוב מהיר משחקים על הסכום שנופל כאן. ובסיבוב מהיר מי שפותר מקבל 1,000 שקל, וזה משמעותי כי הכל פה מאוד צמוד. 5 שקל, זה סכום בהחלט שאפשר לעשות איתו דברים. זה התור של אירמה, אני מזכיר, אומרים אות, ויש 5 שניות לפתור אם האות קיימת, אם לא התור עובר. כן. כף. יש כף? אין כף. רותי. תף. תף. תף, אין. דודי. נון. נון, יש. פעמיים. יש לך 1,000 שקלים ויש לך 5 שניות לפתור. שיר. או ציטוט משיר, או שם של שיר. ציטוט בעצם, אפשר רואים שזה ציטוט. אירמה, אות. עין. עין יש. יודעת מה זה? לא. רותי. ריש. ריש, יש. 5 שניות לפתור. רותי! דודי, דלת, יש דלת. אני רוצה לפתור, על המחנה נדלק ירח. נכון! רותי, אני זה, אבל פשוט אירמה, את מבינה? אירמה. מכסו צ'דה. נכון, ככה אומרים? זהו, אנחנו נפרדים? לא תבואי לפה יותר? תבואי לפחות לבקר, נכון? כן. טוב, את תקבלי עוד דבר אחד. יש לך כמה 32,000 שקלים, 950, נכון? אוקיי, אירמה. ערכת תכשיטים בשווי 1,000 שקלים של תכשיטי גולדשופ. שיהיה לך גם, חוץ מהשטיח וכל מיני דברים שיש לך. תודה רבה, אירמה. היית גדולה. כל העם אהב אותך, ועקב אחריך. רצה.
דודי, אנחנו מיד נהיה איתך. רותי, את מקבלת מאיתנו 1,500 שקלים בכלי בית ברשת חנויות חוויה. תודה רבה לך. בפעם הקודמת נתנו לכם הגדרה לבית. זו הייתה ההגדרה. הנה התשובה. אוקיי? ודודי, ורות, ואני, בסיבוב הפרס, מיד אחרי הפרסומות. אל תלכו. כשאת פעילה, דאודורנט לידי ספיד סטיק נכנס לפעולה. ועכשיו תואמים את אמריקה במבצע פפסי. 80 חופשות מטריפות באמריקה. פרטים על האריזות. קנה שתי אריזות אנרג'ייזר וקבל אג' ג'ל לגילוח מתנה. My hair didn't always look this healthy and shiny. It used to be awful. Then I discovered new Pantene Pro V. It's a shampoo and... פטיני, עיזת גזאוי ויהושע זמיר יספרו... כמה שקלים יש לך, אבל תיכנס להיסטוריה כאיש שהוריד את אירמה. שים לב! אתה יכול לצאת מפה עם מחשב ניסה תיקוני של יד אלקטרוניקה. מחשב מחברת שכזה, משהו יוצא מן הכלל. טלוויזיה ווידאו של פיליפס, עם הסמל של קשת כמובן. קטנוע ספידק של פז'ו בשווי 8,500 שקלים. פז'ו 106, זו סצנה לעבור. פז'ו 106 בשווי 48,500 שקלים. ומכונית מנהלים סיטרואן קסנטיה 109,000 שקלים. מה אתה רוצה? 1 עד 5. 2. 2 אתה רוצה. בחירה יוצאת מן הכלל. אוקיי. לפני, אפשר להגיד משהו? ודאי, בוא, בוא. היום זה יום מאוד מיוחד. אני מסתכלים עלינו שם. כן. היום זה יום מאוד מיוחד. בהחלט. היום הכנסתי את הבן הבכור שלי לברית. מה אתה מדבר? מזל טוב. תודה רבה. איך קוראים לו? סהר. מה, אתה רוצה להגיד שהייתה ברית ובאת מיד לפה? הישר מהברית. טוב, בסדר. מה לא עושים? ומה שלמה, בסדר? נהדר. יופי, אוקיי. איך הברית עברה בשלום? בסדר, חתכו בסדר. כן, אוקיי. טוב, תגיד, בנגריה שלכם עושים באמת את הכיסאות של הכנסת, שמעת? כן. הכנסת, כנסת ישראל? הכנסת, אלה שהם יושבים. אם יש מישהו, נגיד, שאף מהכנסת יכול לבוא אליכם, לקחת כיסא, לשב בבית בכיסא. בלי בעיה. אוקיי, טוב. 6,000 שקלים יש לך. אני רוצה רק להגיד לאנשים בבית. אתם יודעים שבסוף יש הגדרה הביתה. הפרס שלכם היום למי שפותר הראשון שמגיע לתיבת הטלגרם שלנו, הולידי אין טבריה. אוקיי? הראשון יקבל, כן? הם מקבלים כל המלון, לא, סוף שבוע. טוב. רות, אל תתחכמי, תני לנו את ההגדרה. אוקיי. מפורסמים. קצת, במידה. מה? מפורסמים. מפורסמים. בסדר. אוקיי. מם. נון. נון. צדיק. צדיק. ריש. ריש. ו? תף. תף. אוקיי. וו. יוד. אותיות טובות. אותיות טובות. עכשיו בוא נראה אם אתה יודע מי זה המפורסמים. המפורסם, המפורסמת. אוקיי, מרגע שירות מסובבת, 10 שניות, זרוק כל מה שיש לך בראש. שלום ארצי. נכון! אז בואו נראה מה קורה. 5 זה מחשב ניסה. 4 זה... סיטרואן קסנטיה, אבל עוד יש פז'ו, אתה יודע. 3 זה קטנוע. זה או פז'ו או טלוויזיה ווידאו, נכון? פז'ו, פז'ו. פז'ו, אה? בטח פז'ו. טלוויזיה ווידאו של פיליפס, זה אומר שאתה תהיה גם בתוכנית הבאה. תודה רבה, דודי. תודה רבה. הנה הצ'ק שלך מגיע, אנחנו נהיה בתוכנית הבאה של גרם מזל. הנה ההגדרה שלכם. לגמל הם